החדשה של סיורים, חדשה של און של השנה, זאת הכוונה. ואבישי ואני, אבישי בלומנקרנץ ואני, מעבירים את הסדרה הזאת על נחל רוחב נוסף בסדרה. כמו שמעתם, ביצענו סדרה קודמת בנחל שקמה, ועכשיו אנחנו עושים את זה בנחל לחיש. ולעיצומו של עניין, אנחנו היום כבר בסיור השלישי. אומנם מצטרפים מעת לעת חדשים ופורשים קודמים, והסדרה לא מחייבת נוכחות קבועה, אנחנו לא עושים רשימת נוכחות, אבל תבינו שמבחינת תכנים של הדרכה אי אפשר לנגן את הגרמופון מחדש כל פעם על כל הנושאים שראוי וצריך היה בטיול פרטני בפני עצמו, אם הוא היה עומד בפני עצמו לעשות את זה, כמו הסביבה, מה זה נחל החיש או משהו כזה. אבל מי שכבר שמע, יסלח לי אם אני אעשה תמצית של תמצית של תמצית על כמה דגשים בתוך הדברים האלה, בכל זאת כדי להכניס את הדברים לתוך הקשר. הסיור השלישי שלנו הפעם ירוץ ברגליים בין מושב לחיש עצמו בתוך חבל לחיש המזרחי, ואנחנו שואפים בגדול מערבה, כך שאנחנו הפעם נדגום בלב חטיבת הנוף של השפלה הנמוכה. אנחנו סיימנו בפעם הקודמת את השפלה הגבוהה ועברנו בסיום הסיור לשפלה הנמוכה. בהמשך קצת תיתן ממדים עוד פעם להסביר מה זה גבוהה ומה היא נמוכה. והפעם בעזרת השם נסיים ביער המלאכים, ממש בפעתי כביש 6, שהוא לפי מרבית הדעות, ואפשר להתמקח על עוד קילומטר פחות קילומטר, אבל זה סוף חטיבת השפלה והמעבר מערבה למישור החוף. אפשר לראות בעיניים, לא רק גובה, פשוט המעבר הגדול הוא בפתיחה של מישורי סחף שהם חקלאים ברובם כתוצאה מזה, בקנה מידה גדול. ברגע שהשטחים המעובדים של אדמות סחף הם נפתחים מעמקי אורך קטנים לאורך הנחל לעמקים משמעותיים, זה המעבר למישור החוף. כמובן גם המסלק קצת השתנה עם הזמן, אבל זה סימן העיקר, הגיאומורפולוגי העיקרי. ואנחנו נהיה בקו המגע הזה, שהוא קו 6, שהוא כביש 6. ממש נהיה סמוך למחלף קריית גת, שם נסיים ביער אמנם, זה הכל ליד המחלף. באתם משם בטח רק הבוקר ושמתם לב לזה. אז זה המסלול, אנחנו בעצם גומרים את חטיבת הנוף הזאת בחבל לחיש. לגבי הנחל עצמו, אנחנו כמו שהגדרנו את הסדרה, עוסקים באגן הנחל. אנחנו לא צמודים לאפיק, אנחנו הולכים בכל מיני אתרים שיש להם עניין יחסי מסביב לאפיק שלו, וגם פה ושם אנחנו טיפה אולי זולגים. הפעם אני מניח, אם מישהו שם לב, נחל נועם הוא לא בדיוק שייך לאגן נחל החיש, אבל אנחנו, תסלחו לנו, ואנחנו נהיה בקטע קטן מבחינת תפיסה מרחבית, גיאוגרפית, אדמיניסטרטיבית. זה בוודאי חלק מחבל לחיש שברובו נסמך על נחל לחיש. נחל נועם עצמו הוא מצטרף לנחל שקמה, אבל אנחנו לא מפלים בין הנחלים. טוב, לגבי נחל לחיש שתי מילים, עוד פעם להחזיר את ההקשר, דיברנו על זה די ארוכות בטיול הראשון שפתחנו את הסדרה. רק להזכיר, הנחל הזה הוא נחל רוחב, יש לנו סדרה של נחלי רוחב חשובים בארץ. אם נמנה מהדרום לצפון במישור החוף הדרומי, כן, שגם עליו דיברנו ארוכות בטיול הקודם בחוליקת, אז אם נגיע מחבל עזת וצפונה, שזה בערך פחות או יותר צופו או תחילתו, תלוי מאיפה מסתכלים, של מישור החוב הדרומי, אז יש לנו את נחל שקמה, הוא הראשון, עובר ממש בצמוד לזיקים ולגבול הרצועה הצפוני ולחולות של זיקים, ולאחר מכן יש לנו את נחל לחיש שהוא נשפך לים באזור אשדוד בגלל שהוא עושה תפנית ומצפין, ואז הוא מתרחק מאשקלון, הוא מתרחק מזיקים. ואחריו יש לנו את נחל סורק. יש עוד נחלים שהם יובלים, חשובים, אבל אני לא אמנה אותם כרגע, כי הם נשפכים בסוף לנחלים העיקריים האלה. נחל לחיש הוא בעל יובלים חשובים מאוד בקנה מידה גיאוגרפית, כבישים וכדומה. לאחריו יש לנו את נחל סורק, גם הוא נחל מאוד משמעותי, מגיע מירושלים ונשפך סמוך לראשון, ליד קיבוץ פלמחים. ולאחר מכן נחל הילון, שלמעשה לא מגיע לים אלא נשפך לירקון, ונשפך לירקון, והירקון הוא כבר, נניח לפי גרסה מסוימת, הגבול הצפוני של חטיבת הנוף של מישור החוף הדרומי.
אנחנו עדיין נמצאים בשפלה, רצועת אורך נבדלת מהמישור החוף הדרומי, זאת אומרת אנחנו נמצאים די בתחילתו של הנחל. הנחל הזה, נחל אחיש, אורכו כ-72 קילומטר, שאני לוקח את הפיקו העיקרי, בלי יובליו, ולכן חשוב גם להתייחס למה השטח שהוא אוסף ממנו מים, מה שנקרא אגן היקבות. אגן ההיקבות שלו הוא גדול מאוד, הוא כ-1,000 ומשהו קילומטר מרובע. כך שהנחל בימים של גשמים חזקים מושך הרבה מים, וכבר הזכרתי בעבר, ורובנו אולי זוכרים את החורף הקשה של ראשית שנות ה-90, והיו עבדות בנפש בנחל הזה, על כביש החוף, כן, לא מקום נידח, על כביש החוף ונהג מסעית אפילו, והמסעית לא עמדה בשיטפון של נחל אחיש, בדיוק באזור גשר הדלום, והנהג טבע. אז יש לו ימים שהוא מסוגל להיות נחל חזק מאוד וגואה מאוד, תלוי במשטר הגשמים, כי הוא נחל אכזב, כן, זה ברור. מה מסלולו של נחל? ראשו פחות או יותר באזור דורה, לא רחוק מנגועות, משם הפיקו העיקרי. הוא עובר ממזרח לנו בעמק התלם ליד אומקום, חוצה, מגיע לאזור המציאה, לאחר מכן פה במרגלות תל אחיש, עובר ליד יער המלאכים, חוצה את כביש 6, מתחת לכביש 6, כן? ואז הוא מפליק כבר בתוך מישור החוף, באזור פלוג'ה, בצומת פלוגות, הוא עדיין שם, כן? הוא עדיין לא הצפין, הולך פחות יותר מערבה, ורק שם הוא מתחיל לקבל את התפנית ומתחיל למשוך לצפון מערב, לכיוון מסועות יצחק בגדול, כן? חוצה שם את כל המישורים של צפון חבל אחיש, באלכסון, ליד אין צורים, איפה יונה? לא יודע אם הוא אוהב שאני מזכיר את זה. וימשוך, ואז הוא ממש תופס תפנית צפונית, כי הוא פוגש את חוליות הים, קצת ממערב לעזריקם, באזור ההוא, פוגש חוליות ים, והנחלים יש להם קושי לחצות את הרמות החול האלה, את הדיונות הגדולות, ובאזור ההוא יש דיונות עצומות, האחרונות שנשארו לנו בארץ בכיף שכזה, ואז הנחל מצפין ממש עד כיוון גשר הדלום, ורק אז הוא מתחיל להתיישר לאט לאט לכיוון מערב, וליד נמל אשדוד הוא יוצא סוף סוף לים עם איזשהו גם כן ערימות חול גדולות שחוסמות אותו רוב השנה, ורק בגשמים משמעותיים הוא יצליח להפקיע דרך אל הים. אז אמרנו כ-72 קילומטר, אגן היקבות מאוד מאוד גדול. בזה נסיים בעצם את הסיפור של נחל אחיש. לאורכו יש עמקי אורך שמלווים אותו, פוריים מאוד, וזה הסיבה לחקלאות וליכולת בכלל להתבסס פה כהתיישבויות, שלפחות עד השנים האחרונות נשענו על חקלאות, בגלל האדמה הטובה שהנחל סחף לעמקים שלו, שכפי שאנחנו נראה בסופו של דבר משמשת לגידולי שדה שונים, אבל בעיקר לכרמים, בעיקר מטעי כרמים או גפן יותר נכון, ואת זה אנחנו נראה ממש מוחשי בטיול הזה, נהיה בלב אזור ענבי טלי. מילה לגבי המושב, לגבי התיישבות בכלל, שוב נזכיר, בסיורים הקודמים דיברנו קצת על ההתיישבות המודרנית באזור. מודרנית מביאה אותנו חזרה לא למלחמת השחרור, כי היה פער של כמה שנים שהאזור היה אזור פרד, דיברנו על טקסס, דיברנו על כל הדברים האלה, לא נחזור, אני כרגע עושה סיכום קטנטן, להכניס אותנו להקשר. קמו שלוש האחזויות לענות על הצורך הביטחוני לייצב את האזור הזה מול עידנה, שהיא כבר עוין עד היום, ומול תרקומיה, ומול כל הגוש, שהיו אז יישובים קטנים מתחת לנגרות של היום, כן, כל האזור הוא בעיקר עידנה. וכתוצאה מזה נפלה החלטה במוסדות המיישבים, בממשלה למעשה, וכשלב ראשון נשלח כוח חלוץ שיכול לעמוד באתגרים, וזה אנשי נחל, חיילים, שהם באים מגרעינים אידיאולוגיים. אם נתחיל לפי הסדר, בזמנים הם כולם עלו ב-1955, הזכרנו את זה, הראשון שבהם הוא נחושה, לא מבחינת תאריכים, מבחינת כיוון, הוא קרוב לבית גוברין, ממזרח לבית גוברין, צופה לתרקומיה, הוא הראשון שצמוד ממש כמעט באתר הקודם שלו, של ההיאחזות, צמוד לקו הירוק, לאחריו המציאה שהוא משהו כמו קילומטר
ממערב לקו הירוק, והוא נמצא ממש ממזרח לנו, קרוב לפה, משהו כמו 6 קילומטר מכאן, ולחיש. שלושתם כאמור פחות או יותר בעת ובעונה אחת, קיץ 55, דיברנו על הטקס הנחמד שהיה, וההתקבלות ליחזויות היותר ותיקות, ולא נחזור על זה. לחיש, כמושב. הרבה לבטים, איך להפוך את היחזות הזאת שהגיעה לכאן ללחיש באוגוסט 55, למקום שמחזיק את עצמו, למקום שאנשים נכנסים לחיים נורמליים, קרי להפוך את זה מאחזות למושב או לקיבוץ או למשהו שיש לו, שהוא בר קיימה, משהו שיחזיק מעמד. הלבטים האלה הלכו הרבה, לפחות עד שנות ה-60. המסגרת של הנחל הייתה פה שנה, ובגלל דרישה ולחץ של גרעינים אזרחיים היא תזרחה כעבור שנה, לא יותר, אבל עדיין הקשיים היו, כפי שהאחזות ראתה, קשיים ביטחוניים עצומים. בשנת 56-57 יש קורבנות שנפלו, שמות מופיעים, חלקם מכאן הם כבר יותר מודרניים, אבל הראשונים משנות ה-50 מלמדים על התופעה של לילה-לילה כמעט, פעילות עוינת פה מסביב ליישוב. לכן היישוב לא עובר מאחזות מיד למושב כפי שהוא היום, שזה סוג של התיישבות של פרטים, של משפחות פרטיות. עדיין הם הרבה הסכמה ביניהם ומסגרת משותפת, אבל מבחינה קניינית הם לגמרי נפרדים. לא, הם עברו שלב מעבר כשהם היו ויכוחים פנימיים אם הם יהיו קיבוץ או יהיו מושב, אז הם הקימו מושבוץ. זאת אומרת, זה היה מין מושב או מין קיבוץ שיש לו מאפיינים של מושב, ומושב שיש לו מאפיינים שיתופיים, עם הרבה שטחים משותפים, הרבה ארגון משותף, וככה הם עברו את השנים הקשות. למה היו שנים קשות? דיברנו כשפגשנו את עדר הבקר ממזרח לנו, אם אתם זוכרים, במורדות של גבעת אונקור, קראו לה, אפצור, שכחתי את השם. הבעיה מספר אחת היא מים. מים, פוטנציאל קרקע, גם לא בשפע, אבל אפשר עוד איכשהו להתקיים אם יהיה מים, ומים אין, ובערות ממש מינימליות, וזה מה שמקביל, ולכן את השנים המאוד קשות עוברים עדיין בצורה משותפת. שסוף סוף, לקראת שנות ה-60, מורידים את קו המוביל ירקון נגב, המוביל הראשון שירד דרומה, פתאום יש מים, וכשיש מים אז כבר הכל נפתח, ואז הם הופכים להיות מושב. וכל החקלאות פה משתנה. מה יש לנו כאן במושב? הגרעין היסודי הוא 70 משפחות, לא יותר, שהם ברובם חקלאיות עד היום, כמעט כולם, ועוד כ-70 משפחות של בנים ממשיכים ומורים וכל מיני משפחות שמצטרפות בעיבוי של המושב. סך הכל כ-140-150 משפחות, זה מה שיש פה, לא גדול במיוחד. אמרנו, ה-70 הם הוותיקים. כיוון שהם היום מושב, אז הכל בעצם זה יוזמה פרטית, עדיין הם משמרים מסורת של עבודה ביחד מסוימת, ולכן יש להם שטחים משותפים, כמה אלפי דונמים שהם מאבדים ביחד. סך הכל הנחלות החקלאיות מצטרעות על משהו כ-15,000 דונם, לא מעט, שרובם פלחה או גדש, ולא ניכנס לעומק, נראה את זה בשטח. מה שאתם יודעים זה שהם מפורסמים לחיש כבר בערך כ10 שנים בנושא של ענבים, ואת זה אנחנו נראה ונדבר בהמשך. ויש להם 5,000 דונם פרטיים, זאת אומרת מחולקים לחלקות של חקלאים פרטיים שהם עובדים בהם תחת התייעצות משותפת, שיווק משותף, תחת המותג טלי, שעולה הרבה כסף לתחזק אותו. היום אנחנו מכירים אותו בשוטף. זה לקח שנים לבנות את זה, לבנות את האמון של הציבור במותג. המותג הזה דרך אגב הוא מותג כללי, הוא מתייחס להרבה זנים של ענבים, לא זן אחד, לא רק הירוק הזה בלי החרצנים, אלא הוא, ואנחנו נראה די הרבה זנים לאורך הדרך. זהו, זה לגבי המושב, אני לא רוצה להכביר יותר מקום. אנחנו נמצאים כרגע באתר ההיסטורי, הנה לכם הרצפות עדיין של הצריפים הראשונים של היחזות. היא ישבה כאן על הגבעה כמקום ניסה ביותר בתוך המושב, ליד הטל. הטל ממש נמצא, ראיתם אותו בכניסה, הטל העתיק, אל פני הכפר הקודם שהיה כאן, שנמחק ועברנו בתוכו בציר הקודם, אדוור. אז כאן זה האתר ההיסטורי, תסתובבו איזה דקה שתיים תראו את השלטים, אני לא מקציב לזה יותר, ואנחנו נתחיל לנוע אחרי אבישי לכיוון השער המערבי,
ושם איכשהו נחכה קצת אחרי זה לראות שכולכם הגעתם. אני מתחבר לעוד דבר קטן של הסיור הקודם, מישהו מביניכם שאינני זוכר מי הוא, שאל אותי למה קוראים לכפר על הקיפקה הקטן מעבר לגייפו, שממזרח לנו, הדואר, שהוא לחיש הקדומה. מבחינה יישובית, לא מבחינה תנכית, כן, מהתקופה היא, זה הטל, אבל זה לחיש הערבית נקרא לה. אז בדקתי את זה. אני, אמנם הצליל היה ברור לי, אבל רציתי לבדוק ולהיות בטוח. אז הדואר זה שם ערבי מקובל הרבה יישובים, אם אתם זוכרים אפילו מוצבים ליד התעלה, נכון? היה שם משהו, הדואר? דואר סוואר. הדואר זה ממש באותו, בערבית הרי שפה שמית, זה דומה לעברית בהרבה מובנים, ולכן השורש הוא דלת וברש. אז זה יכול להיות דור או דור או דבר או משהו, כל מה שנגזר מזה. אנחנו רק בעומר, מדועה, להיות דייר, לגור, יוד ובב משתלשים. אז כל ההקשרים האלה הם נכונים, אבל ההקשר העיקרי הוא עניין של דור. דור זה קו מעגלי שמצרף מן שורה יחד. זאת אומרת, אם זה הדואר, זה אומר שהכפר יושב על איזו גבעה שראשה הגלגל, אקרופוליס כזה. ולכן יש בה, כי אין קווי מתאר הגלגלים של הסמטאות או של הבתים, אז זה מין, זה מקבט של דורים, זה הדואר. אז מפה בא השם. זהו, אנחנו עכשיו ננוח אחרי אבישי. יש לכם 2-3 דקות להסתכל בשלטים, לראות, להתקרב קצת, לראות שוב את שמות הנופלים, ונמשיך. טוב, אומר לי אבישי שהוא חקר בדבר, היינו אז מתחת לגבעת זטה, שהיא מתחת בשיפוליים של אוקצר, אני טעיתי קודם בשם, הגבעה נקראת הראשית שם, עם התצפית של הקרן הקיימת, גבעת אוקצר, גלשנו משם למורדות גבעת זטה, ולידה הייתה באר, בנחל, ובבאר סיפרנו את הסיפור של באר השבשבת, לא ניכנס לפרטים שלו, הוא רק מתקשר, והנה המגדל השבשבת הזה, שבאנרגיה שלו, של הרוח, ניצול הרוח, הוציאו מים, שאבו מים מבאר די בודדה שהייתה רחוקה מכאן, משהו קילומטרים לא מעטים ממזרח לנו, עדיין ממערב לאמציה, אבל רחוק וממזרח ללחיש, וזה שרת את הבקר. לכן הקימו שם את ענף הבקר, כפי שהסברנו במקום, והבקר נסמך על שתיית מי הבאר שנשאבו הרבה שנים בעזרת השבשבת הזאת. זו שבשבת מחודשת, היא אמנם ברובה, הרבה מאוד מכללים שלהם קודמים, אבל כמו שסיפרנו שם, בשנות ה-80 ומשהו היא נפגעה קשה, כנראה בפעולה עוינת של כפריים ערביים, והיא צנחה לארץ והתרסקה. ואת השברים אספו רק לפני כמה שנים, חבר מאוד מאוד נלהב לנושאים של ההיסטוריה של לחיש, ההיסטוריה המקומית, השקיע בזה המון מאמצים, גייס כסף ושיקמו את הכל, וזה באמת כל הכבוד גם למאמץ של יישוב כזה קטן לחזור ולשמר את ההיסטוריה שלו, כמו שאתם רואים גם בגבעת האחזות, מאוד יפה, ברמה מאוד גבוהה למקום קטן של עשרות משפחות, וגם בעניין הזה. ועוד תיקון טעות קטנטן ונמשיך. אמרתי בטעות שהנחל שנגלוש אליו עוד מעט, נחל נועם, שייך לחלק ששיקמה. זה לא פרט מאוד חשוב, אבל אם רוצים לדייק וגם אם מסרטים אותי, אז זה קרה לי בגלל הקושי לעקוב אחרי מסלולי נחלים בעמוד ענן. במפה שם היא מטשטשת מאוד מאוד את קווי הנחלים, והיה נראה לי שהנחל נשפך לשקמה שעובר לא רחוק כל כך משם, אבל לא, אבישי בדק את זה יותר בדקדקנות, והנחל נועם שאנחנו נרד אליו עוד מעט רשמית שייך למכלול של נחל אחיש, ואנחנו לא פלשנו לרגע מטיול לטיול, והסדרה היא בסדר גמור. טוב, אז יאללה, נמשיך. למה לנו מנוע אם יש שבשבת? כדי לגבות, לא כל הזמן יש רוח. זה קישור. עניין הענבים. קודם כל, קצת הבדלים בין ענבי מאכל לענבי יין, כפי שהאתר של מושב לחיש פרסם. כיוון שהם ממותגים כמוליכי המידע והידע בתחום הזה, אז הם גם נותנים שירות לציבור, ויש להם חומר, אתם יכולים להיכנס תחת ענבי טלי, תמצאו אתר שלם עם סיפורם של קרמים וזנים וטעמים ובחירת קרקעות וכל מיני דברים
לא בעומק גדול מאוד, אבל מידע יש. אז משם אספתי, כיוון שחלקים גם מדריכים, משהו כזה, אז אני גם גלוי בעניין המתודי, כן? זה אולי קצת מעייף, אבל אני חושב שחשוב להגיד מאיפה אני אוסף חומר, זה גם חלק מהאמינות לטוב ולרע של מה שאני אומר. גם את השירות הזה אני חושב לתת לכם, כי גם אני בודק דברים בהתאם לאמינות. עכשיו, מתוך האתר אם כך, עניין של ענבי מאכל וענבי יין. אומרים הכותבים, וזה משכנע, שנקודת המוצא לפיתוח הזנים במשך הדורות של ענבי יין לעומת ענבי מאכל, או להפך, היא כמובן מותנית בפונקציית המטרה. אתה רוצה להגיע ליין, תבחר לעצמך ותטפח זנים שמתאימים לטעם טוב ולמראה טוב של יין, שיערב לחיקם של התואמים והשוטים, כך שיהיה לזה שוק. ואם אתה הולך לעניין עם מאכל, אז תיתן להם מה שהם רוצים בענבי מאכל שהוא משהו אחר. ולמרות שזו גפן וזו גפן, בכל זאת יש הבדלים. ההבדלים הם גם בזנים, וההבדלים הם גם באגרוטכנולוגיה, בשיטות העיבוד והגידול שמפנות ועוזרות בבחירה. זאת אומרת, אם בחרו בזן שהוא ממילא טוב ליין, עוד נותנים לו שיטה חקלאית מסוימת שעוד יותר מעודדת את התכונה שנחפש ביין, קרי מתיקות מסוימת כזאת או אחרת, תלוי בזנים וביין שאנחנו רוצים, וכהל, הרבה כהל. אז זה כבר משחק, תכף ניכנס קצת לרזולוציות האלה. אז לגבי ענבי מאכל, אז קודם כל הדגש שלנו כציבור במשך כל הדורות הוא כמובן על הטעם ועל הצורה של הפרי. זה מה שמעניין אותנו. צורה כולל צבע. לא, זה עניין שלם בהרבה פירות, בבולקנית תתעניין בזה. יש שיטה איך להגיע לרבייה אלמינית ובצורה כזאת מאיחורים, וצורה כזאת לרסן לאט לאט את כל העניין של הרבייה המינית, זה שהיא עוצרת חרצנים, כי כל עניין המין הוא קשור בפרחים ובחרצנים שהם הפירות של זה. ששם העובר, סליחה, אחרי העובר יושב בתוך החרצנים. אז הם לומדים איך לעקוף את זה. בכל הפירות זה נעשה. אז לגבי הענבים, אז קודם כל אמרנו טעם של פרי וצורה כאשר הוא מובן לנו טרי. מראה האשכול עצמו, אוסף הגרגירים, הגודל שלהם, כמו שעמית אמר, אם יש או אין חרצנים היום זה העדפה בשוק, למרות שזה לא ההגדרה הבסיסית שלא צריך להיות חרצנים, לי זה לא מפריע כל כך, אני עדיין, כי אולי כי אני זקן, כי אני עדיין מחפש את הטעמים של פעם, לא מוצא אותם. אם אתה לי זה לא רע. ועוד דבר חשוב, יכולת אחסון. זה נושא שעבדו עליו המון במכון וולקני, חיי מדף כמו שנקרא. אין מהחקלאי עד שזה מגיע אלינו, לאורך כל שרשרת השיווק, שלא ירקבו מיד. וגם כשאנחנו קונים את זה, לא נצטרך לאכול את זה באותו יום. אז כל זה אלה שיקולים שמביאים בסוף לבחירת הזנים. התוצאה היא, למשל, מבחינת ממדים חיצוניים, שענבי מאכל הולכים לאשכולות גדולים, משקלם, משקל ממוצע של אשכול נע בין 400 גרם לאשכול 1 ל-800 גרם לאשכול, כן? הגרגרים עצמם, כל עיניו ועיניו בפני עצמו, הגרגרים עצמם הם גדולים, משקלם נע בין 5 גרם הגרגיר ל-15 גרם. לעומת זאת, בענבי יין הכיוון הוא לזה שמשהו שישתן לנו, כמו שאמרתי, צבע יפה בסוף וייתן לנו כהל בריכוז גבוה יחסית לענבי מאכל. והתוצאה היא שכדי להגיע לזה אנחנו מעוניינים, היצרנים, החקלאים מעוניינים להגיע דווקא לגרגרים קטנים, כי ככל שהם קטנים הם פחות מלאים במה? במים, זאת אומרת הם יותר מרוכזים. מרוכזים במה? במה שצמח מייצר, בסוכרים. והסוכר מהו? חומר גלם ליצירת כהל. נכון, דרך תסיסה. ולכן כל הסיפור הוא להגיע למצב שיהיה יותר סוכר בתוך הגרגר, ולא מעניינים, לא מעניין הצורה שלו, ולא מעניין הפיל שלו, כי לא, אף אחד לא, הם באים עם מיכלים עצומים, ראיתם את זה ביקבים? הופ, שופכים את זה שם לשלב הניקוי ועלה, אפילו לא כל כך מנקים. לא מנקים. כן, לא מנקים כל כך, כי אולי זה פוגם אפילו. לא, בתסיסה זה... הכהל הורג. הורג את הכהל. הכהל עושה סטריליזציה. תכף נדבר גם על העניין של כהלים. אז קודם כל אמרנו, אם ככה, אז הגרגירים הרבה יותר גדנים,
מה מדובר? אם קודם דיברנו על 5-15 גרם לגרגר, עכשיו זה 2-3 גרם. זה הגודל המועדף. האשכולות קטנים, משקלם במקום עד 800 גרם, רק 200 גרם בדרך כלל. יש חרצנים, החרצנים מוסיפים לעניין הטעם ביין, אף אחד לא מעוניין להסיר אותם, אז הזנים הם בעלי חרצנים. עניין צבע, יש לנו אפשרויות שונות. וכדי להגיע לצבע ולמה שמזין בעיקר את עניין הכהל והסוכרים, זה שהולכים ליין, זה דווקא היחס בין הציפה, הציפה זה הבשר שבפנים לקליפה החיצונית. היעיננים מעדיפים יחס שיש קליפה עבה רבה, כי היא נותנת להם את הצבע. וגם את רוב הטעמים, הטנינים, כל החומרים המרירים של מי שלא אוהב יין לא סובל את זה, זה מגיע משם או מהחביות, אבל הרבה מהזגים עצמם, מהקליפות. איפה זה משם? בנווה יין. אז זה הרבה קליפה ופחות בשר. עכשיו, עניין הבציר. בדרך כלל, בציר של ענבי מאכל קורה כשאחוז הסוכר בפנים, אחוז הסוכר בפנים הוא בין בסביבות 15% עד 20% על בסיס משקלי, זאת אומרת נפח במשקל. אבל ענבי יין לא יפצרו אותם עד שבשדה הם יגיעו לריכוז של לפחות 25% עד 26% סוכר. עושים מדידות ולא קוטפים, לא בוצרים לפניהם. הכל בהתאם לזן ובהתאם מה שהיינן רוצה, לפי המיקום של ה... לא רק הזן, המיקום בתוך השדה, כי לא בוצרים בבת אחת את כל הכרם. עכשיו מה שאתם מבינים, כבר אמרנו את זה, ככל שהריכוז של... יש השפעה של גובה על מיקרואקלים, והמיקרואקלים משפיע על הזן ומשפיע על הגידול שלו ומשפיע על ריכוז הסוכר שלו ועל הצללה עליו, יותר עננים, פרות עננים, נגר עילי, אם הוא נמצא במורד של הוואדי, הוא נמצא בראש הוואדי, סוג האדמה, זה המינרלוגיה, המינרלים שנכנסים לפרי, כל זה משפיע על הטעם. ולזה הם קוראים, איך קוראים לזה? ארטואר, או משהו כמו צרפתית. יש מנוח מקצועי על התאחיזה בין הזנים לבין הטעם שקשור בסביבה, ולכן הם מטפחים את העניין הזה של זנים מקומיים. תראו את חבל יתיר, איך הוא מוכר את עצמו לכיוון הזה. אבל לא, אנחנו לא קורס לזה, ולא ניכנס לעומק, וגם אני לא האיש שיעביר קורס כזה. עכשיו אמרנו, ככל שריכוז הסוכר בתירוש, תירוש הוא המיץ הראשון שמופק מן הפרי, מהאשכול. תירוש זה לא יין, זה השלב הראשון, זה מיץ ענבים. ובכן, ככל שהריכוז בתירוש, ריכוז הסוכר, גבוה יותר, ככה גם, ככל הנראה, בסופו של תהליך הוא יהיה מוצלח ולא יהיה, לא יהיה קלקול, יהיה ריכוז האלכוהול גבוה יותר. עד? ככלל, כלל אצבע, או, יפה, עד הזה הוא חם. אתה מיקרוביולוג? 11, אני? כן. אנלפבט. 11.5. מה, אחוז זה? אלכוהול. לא. 13. לא. בכל אופן, כלל אצבע אומר שמכל אחוז אחד של סוכר בפרי אפשר יהיה להפיק, יגיע המצב אחרי תסיסה, בתנאים טובים, לקרוב לשני אחוז כהל. לא נכון. זה מה שאומרים ענבי טלי. לא נכון. ב-11.5% רגע, אני ריכוז האלכוהול... לא אמרתי את זה. אמרתי עם היחס ההמרה בין גרם סוכר לגרם כהל. אפשר לשקול גם כהל, למרות שבדרך כלל עובדים בנפח. יפה, אז היחס ההמרה הוא על כל גרם סוכר, או על כל אחוז אחד של סוכר בתוך העיניו, מקלים 1.8 עד 2% כהל. אפשר להגיע, לא חייבים, אפשר לעצור את התהליך באמצע. וטיפה השלמה מתוך מקור ראשון, שהוציא מאמר על עניין הקפנים. העניין של כהלים וריכוז וטעם, מותנה, כמו שאמרתי, גם לא רק בגודל הגרגר וכדומה, כי גודל הגרגר זה קודם כל בחירה של זן, אבל גם הרבה מאוד תלוי בשיטת הגידול, באגרוטכנולוגיה. מה אנחנו רואים סביבנו? אנחנו רואים קרמים דונמים על דונמים, אמרנו 5,000 דונם יש ללחריש, למושב, זה לא מעט, פרטיים. זה לא 5,000 של המושב, זה 5,000 של חקלאים של לחריש. ואנחנו רואים שכולם עובדים באותה שיטה, כי אמרנו הם מתחת מותג אחד עם מרכז הדרכה אחד, והם עובדים בשיטה אחת. השיטה היא מה? מה אנחנו רואים דבר ראשון פה ממולנו? הדליה. הדליה. מה זה הדליה בעברית? זה קשירה של דליות.
דליות. זאת אומרת, הדליה זה לקחת את הענפים הצעירים האלה שהם דליות שיוצאים בתוך השיח ומלפפים את עצמם. כל שיח שהוא מטפס יש לו דליות. גם לגפן יש דליות. אם אנחנו נעזור לה לקשור אותה על סמוכות ועל טיילים, על טייל של בתכת, היא תעלה כלפי מעלה. אז אנחנו, עכשיו את זה ידעו כבר קדמוננו. ולכן כבר אצל קדמוננו יש שני סוגי גפן על פי, שנקראים על פי שיטת הגידול. גפן סורחת, שהיא נקראת, כפי שהמושב בעמק האלה נקרא, רוגלית. גפן רוגלית, למה? כי היא לרגלינו, היא סורחת, היא סורחת, היינו, היא שוכבת על הרצפה. וגפן שהיא גפן דליות, היא גפן שמודלת. כמו מה שאנחנו רואים בדרך כלל בשנים האחרונות זה רק, לא, באחריות רק גפנים מודלות, לא רק ליין, לכל, בגלל ענייני מיקון. קודם כל מיקון. עוד שנייה, יש יתרונות גם חקלאים, אבל קודם כל, זה גם חקלאות, כוח אדם עולה כסף ורוצים להרוויח בסופו של דבר מחקלאות, לא רק טעם והכל, ולכן תשומות זה דבר חשוב, ואם עברנו היום לכתפות מיוחדות שפותחו לענבים, אמנם פחות לענבי מאכל, יותר לענבי יין, פותחים שורות, מקביעים את השיח גבוה, מותחים אותו, ואז ראיתם את המכונה ניגשת פעם? היא גבוהה מאוד מאוד, משהו כמו 2 ומשהו מטר תחתיתה. ומשם היא אוספת, מהגובה הזה היא אוספת את האשכולות. אז דבר ראשון זה העניין של האגרוטכנולוגיה והעניין הבציר. עניין שני הוא שמושכים את השיח כלפי מעלה, הוא נפתח יותר לאור באמת, אז הוא יכול לקבל פוטנציאל צימוח יותר גדול. התוצאה היא שבגפן מודלת מגיעים לתנובה לפני שמדללים אותה, ותכף תסבירו למה מדללים, לפני דילול, בערך פי 10 מגפן סורחת. זאת אומרת, אפשר להגיע למשהו, לעונה אחת, עונה שלמה זה כמה חודשים, מההתחלה ועד סוף העונה, לקרוב ל-7 טון לדונם של פרי בגפן מודלת, לעומת כ-500-600 קילו, אני נשען על נתונים שפורסמו במקור ראשון בדיון עם כמה יעיננים ועם פרופסור זוהר עמר מנווה צוף, בר אילן, שמתעניין בגפן קדומה, ענייני לחדש את הזנים התנכיים, הארץ ישראלים המקורים, הבלדים המקורים, לא הצרפתים. ואז משם באים הנתונים האלה. עכשיו, כאשר אמרתי יש כל כך הרבה יותר תנובה והגרגירים מאוד גדולים כי הם פתוחים לאור, אז יש הרבה מאוד סוכר ויש השקיה, יש הרבה, היום זה הכל בהשקיה, אז יש כמובן פרי הרבה הרבה יותר גדול. אז מבחינת מאכל אנחנו די מעדיפים את זה וזה טוב, אבל אם אנחנו רוצים ללכת לענבי יין, אז אמרנו מראש לוקחים זנים שהם לא מגיעים לגודל גרגר גדול, אבל גם מבסטים את זה, לא משקים אותם הרבה, בדרך כלל כמעט ולא משקים או בכלל לא, הם נשענים רק על 100 הגשמים שנקבו באדמה, ומדללים. למה מדללים את השיח עצמו? כדי להגיע לפחות אשכולות. אם לשיח יש פחות אשכולות, מה קורה? לא, אנחנו מפתחים מגיון של חקלאים וביולוגים. מה? כל אשכול גדול יותר. או יותר גדול, או בעיקר מה שזהו. מה שמעניין אותם ביין זה כיוון הסוכר, כי הסוכר הוא המפתח לכהל, ואנחנו מעניינים בכהל, ביין, ובצבע, בטעם. הם גם עושים פעולה מסוימת ראיתם, התאילנדים פה גם דיללו, זאת אומרת גם בענבי מאכל משחקים עם העניין הזה כמו בכל פרי, יש דילולים, חייבים לדלל, אי אפשר לתת לעץ או לשיח להשתולל. קיצור, הוויסותים האלה מביאים אותנו למצב הרצוי, שבו אנחנו נווסת כמות סוכר רצויה בפנים. גם עניין עיתוי הבציר מאוד מאוד חשוב. נסיים בנקודה, שתי נקודות. הנקודה שאתה ציינת, זה שעכשיו מעיין בטלפון שלו בעיון רב. עניין האחוזים. היה צדק בדבריו, אתה מכין יין בבית לפעמים? טוב, הוא מנותק ממני. כי זה הציק לך ממש האחוזים. אני אספר לכם דבר מצחיק. רק בקצרה. שאבי היה עושה יין... ידעתי שזה בבית, כן. היה עושה יין מענבים של הסופר, של המכולת. וזה לא יוצא יין. אוקיי, כי יש זיהומים ויש בעיות. והוא היה עושה תסיסה פראית. לא עם תסיסה של... גם ב... גם אני עושה... גם ביקב עושים תסיסה פראית, על מה? על האוכלוסייה שקיימת. מה זה תסיסה פראית? זהו, אז עכשיו נסגור שני פערים. אז קודם כל אמרנו,
כי אני ממשיך הערה שהייתה, אני לא יודע אם התכוונת לה או לא. אמרת שיש גבול עליון לעניין, לעניין הכהל ביין, בתירוש, בתירוש. יש גבול עליון. למה? לא קשור, כמה שהחקלאי יתאמץ וכמה שהוא ירצה להגיע לוודקה, הוא לא יגיע. וודקה זה 40% ויותר כהל, בנפח נתון. הוא לא יגיע לזה. למה? כי אנחנו מדברים בביולוגיה. וודקה זה תזקיק, זה עולם אחר. כן, אבל הריכוז, אני אשם את זה מבחינת... בוא, לא חשוב, זה לא הפואנטה פה. הפואנטה היא שגם בתהליך של תסיסה אפילו מלאכותית במיכלים, שאחוז הכהל עולה, מי מבצע את התסיסה? זה לא תהליך כימי נטו, זה תהליך ביוכימי, זה תהליך ביולוגי-כימי, שיצורים ביולוגיים מיקרוסקופיים עושים אותו, בעיקר שמרים. גם חיידקים עושים, אבל בעיקר שמרים. שמרים האלה חיים על ה בבר פה, על הצמחייה, ניזונים מהסוכר הרב שיש בתוך הגפן. וכשאנחנו מביאים אותם למצב שאין הרבה חמצן, הם נכנסים לנשימה מיוחדת אנאירובית, נשימה בלי חמצן. אנחנו לא מסוגלים, אנחנו נמות מיד. היצורים האלה דווקא שמחים במצב הזה. אז במצב הזה הם לא יודעים, כיוון שאין להם חמצן, אז הם לא נושמים בדרך כימית מסוימת שאנחנו נושמים ולא ניכנס אליה. הם עוברים למעגל אחר, אלטרנטיבי, אצלם בתוך, הם כולם חטאים, כל אחד מהם זה תא אחד, לא יותר, רק במיקרוסקופ רואים. ואז הם מנצלים את הסוכר, בעיקר שמרים, הם מנצלים את הסוכר, בהיעדר חמצן הם יגיעו לתוצר סופי, אצלנו זה CO2, מים ומים, זה התוצר הסופי של הנשימה שלנו, זה מה שאנחנו קולטים מהריאות, מים, עדי מים ו-CO2. כאשר נכנס לנו חמצן, וזה אנחנו עושים עם הסוכר שאכלנו, וזה נותן לנו את האנרגיה, והמון אנרגיה שיוצאת, זה הולך השרירים. אצלם יוצא כהל, במצב שאין חמצן, אז יוצא להם כהל, זה התוצר שלהם. עכשיו, כהל זה דבר, כמו שאתם מכירים, דבר חריף, דבר שהוא תוקפני. אז יש גבול לסבילות שלהם. הם מסוגלים להגיע עד ריכוז, לחיות ולהמשיך לעשות תסיסה, עד ריכוז בסביבות 20%. מעבר ל-20% הם פשוט מתים, יש עקום תמותה והתהליך התסיסה עוצר. אז זה הגג, זה הגג של היין. 10%. כי מועלים אותו או עוצרים תהליך התסיסה באמצע כדי להגיע מהר לשוק, או ליישן את היין בתנאים אחרים. שוב, עניין, אתם ירושמים שזה מומחיות עצומה כל העניין, זה המון גוונים, אבל בגדול קיבלנו את העניין. ואני רוצה לסיים בעניין גטות. אמרנו אגרוטכנולוגיה, היום אנחנו עושים יין ביקבים, אבל בעבר, וכאן יש הבדל גדול בין תרבויות, בין שלוש תרבויות, תרבות האירופאית, שהיא מאוחרת יותר כמובן, הם ירדו מהעצים הרבה אחרינו, אמנם זה מוסרט, אבל מבחינה, אני מתכוון במובן זה שאנחנו התחלנו קודם פה במזרח התיכון, תרבות הייתה הרבה יותר מבוססת הרבה לפניהם, רק במובן זה אני מתכוון. אז הם בהתאם לתנאי המזג אוויר שלהם, ברובו הוא מזג אוויר של גשמים בקיץ וסגריריות רבה יותר, עננות וכדומה. אז כדי להגיע לתסיסה בתנאים טובים, תסיסה דורשת, כיוון זה ייצורים חיים, הם לא אוהבים יותר מדי קור, כי אז הם לא מתרבים, ותנאי רטיבות מועלים את התירוש. אז הגיעו לזה שהיקבים ירדו לתוך מערות, לתוך חללים תת-קרקעיים כאלה ואחרים. אקלים אחר זה מצרים, ארצות החום ממש, שאין בהם גשם אמנם בקיץ, אבל מאוד חם. אז הם זקוקים דווקא, אמרנו שהשמרים זקוקים לחום, אבל לא יותר מדי חם. שוב, כמו כל יצור חי, יש להם אופטימום מסוים, אז צריך לתת להם קירור. איזה קירור אפשר לתת בעולם הקדום? יצרו סככות. עכשיו, סככה זה דבר טוב מבחינה זאת שכשיש רוח היא נחודרת. עכשיו, איך שומרים את התירוש בתוך סככות? כל הגטות הקדומות המצריות הן גטות של קדים. קדים גדולים, מלאי יין, מלאי תירוש שתוסס, והרוח שחולפת בפנים היא שגורמת לקירור, וככה נעשה תהליך התסיסה ויצירת היין בעולם החם. ארץ ישראל היא בין לבין. אין גשמי קיץ, הקיץ חם, אבל לא מגיע למה שיש לנו באפריקה, מה שיש לנו במצרים. ולכן אצלנו, שנייה, להוציא שני חריגים שבינתיים ארכיאולוגים מצאו, אחד באפולוניה ואחד ביבני ים, אין לנו גטות של קדים. אצלנו, אם הגטות הן גדולות, אז תהליך התסיסה בדרך כלל יתנהל בתוך הגת עצמה. זאת אומרת, לא פינו את היין מהמקום, אלא כפי שכתוב במשנה, מתוך החציבות.
ומעיר חצובה, אגת היא זו שחצובה, שמה נעשו הדברים. דרך אגב, הדרישה ליין לבית המקדש הייתה ש... וזה עושים החקלאים גם עד היום, בלי קשר לבית המקדש, זה שהכרמים יהיו עבודים. עבודים זה יענים מעובדים, קרי, עשו חריש עם בהמה, לפחות פעמיים שלוש בעונה, כדי להברר את השורשים ולהגיע לתוצאה שחלוקת הפרי תהיה טובה על השיח. וזה עושים החקלאים עד היום. הם מאבדים את הקרקע, גם את הקרקע, לא רק את השיחים, כדי להגיע לעברור טוב של השורשים וכדומה. טוב, אני לא רוצה יותר להרחיב, אני מפנה אתכם למאמר, אם תשיגו את זה, אני חושב שהוא נמצא באינטרנט, הופיע אצל ארנון סגל, במקור ראשון, גיליון 1016, מיום 27 לינואר 2017. עניין עוסק אומנם בעיקר ביין הנסח, אבל גולש להמון היבטים שדיברנו עכשיו עליהם, כך שאפשר ללמוד מפה הרבה, ובעיקר מהו היין המתאים לבית המקדש, אבל זה, לא ייחדתי לזה עכשיו את הדיבור, ולזה זוהר אמר עובד הרבה באתר, איך? חובלת? אוקיי, בנווה צוף, ששם יש יש גם מקוואות מאוד גדולים, שזה קשור לטהרה, ולידם אתרי ייצור יין מאוד מאוד גדולים, ומשטחי ייבוש בשמש. אז התיאוריה שלו לא ניכנס כרגע. לא רק בבקשה, שיבי דרור, יש לו מעבדה בחיפה. ברור, כתוצאה מזה מה שאמר עושה וזה, אז מופ בקעת הירדן וביוש נכנס לעניין הזה, של זנים. ועובדים על זה עם אריאל. מה זה אתר ייבוש? יעקב אריאל מחברון, אבא של הלל. אבא של הלל. מה זה אתר ייבוש? כנראה שבחלק מהיין, כדי לרכז אותו, היו מייבשים קצת, וזה נקרא כנראה אליסטון. ממשול אליוס זה שמש. כלומר, היו מצמצמים אותו? אז ליין הזה כתוב בגמרא אליסטון. כלומר, היו מצמצמים אותו, היו מאדים את המים ומרגשים. להגיע לריכוז סוכר גבוה. זה פסול הנסח, אבל היה יין משובח. רבותיי, איזה הערה טכנית. אתם שמתם לב שחצי קבוצה בערך התקדמה לפני המדריכים, הגיעה לצומת למטה וחזרו לפה לשמוע את ההסבר המופלא הזה של ראובן. אז על מנת שזה לא יקרה ושלא יהיו תהיות בדרך, אנחנו מבקשים בכל לשון ובקשה, כמו בכל טיול, תנו לנו להוביל. שומעים? אנחנו, אם שמתם לב, כמה מטרים שעברנו האחרונים, דרכנו על כל מיני גלי אבנים, בדיוק, יש פה חורבה. החורבה הזאת לא נחפרה, אבל בסקר ארכיאולוגי מצאו פה, על פי קרמיקה שעשו פה, מצאו פה שלל תקופות שהחורבה הזאת הייתה קיימת בתור יישוב, החל מהתקופה הרומית הקדומה ועד התקופה העות'מאנית, שזה 400-500 השנים האחרונות כזה. החורבה היא חורבת סמך, אנחנו כמו שאמרתי למטה על גבעות סמך, גן לאומי. הדרך הזאת שאנחנו הולכים עליה היא שביל שמסומן בכחול, מותר רק עליו, אסור לרדת ממנו ימינה ושמאלה. תסביר לי למה הסימן שם. כי זה שביל ישן שסתק קצת, זה כדי לאשר לנו לדרוך על החורבה. בקיצור, מה שאנחנו נראה פה טוב, לפני ההמשך, אז בואו נביט רגע כיוון צפון, צפון מזרח. אני מצביע עכשיו על הכיוון. השטח הנמוך שחצינו אותו מהכרם, עלינו על הגבעה, השטח הנמוך זה הפיק של נחל נועם. אנחנו נחצה בדרך, אנחנו מפה הולכים צפונה בדרך כלל, כל המסלול שלנו פה פונה צפונה להמשך הטיול. אנחנו נחצה, נרד מהגבעה קצת יותר צפונה אחרי מערות סמך, ונחצה שוב את נחל נועם, ושם ראובן, שזה הפרק הגיאוגרפי שלו, בטח אסביר לכם. את נחל נועם פגשנו בטיול של גבעות גד, גם כן עברנו שם איזה סעיפון קטן שלו, ובעצם הוא ערוץ די... היסטוריה שעשינו?
המערכת המסתור? ליד הבקר, איפה שהבקר. אה, לא, זיתה, ליד זיתה. ליד זיתה. אה, אוקיי. במעיין, נעשה שם מעיין. בקיצור, נחל נועם הוא ערוץ די יפה של נחל לחיש. הוא נשפך באזור קריית גת, מצטרף לערוץ הראשי. הנחל פה מתחתנו, ממש, איפה שהקרמים למטה, כן, זה הערוץ. וזה המושב. המושב נועם הוא פה. מה זה, כהפשך? כן, מי שראה את הכיפה, אנחנו עוד מעט נגיע אליו. איזה מושב? נועם. נועם. זה לא משה? לא, לא, זה משה הוא ליד קריית גת. אחרי הכביש, יותר צפונה. אנחנו מדרום, דרום המזרח. זה משה זה במסלול הבא שלנו. אנחנו נמשיך פה צפונה. אז אולי אני אעשה מפה איזה שום... אז הנה. אתה פותח את התקפית? לא, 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 אני רציתי רק להזכיר את החורבה. תעשה את ה... וישי, ליד איזה מושב פה מצאו משהו חלקולית שעשו את כביש 6? מצאו והלך... אני לא יודע. אחד המושבים. צר לי, לא יודע על מה אתה מדבר. טוב. אוקיי, חבר'ה, מבט מהיר על הסביבה, רק כדי, כי אנחנו עכשיו נמצאים על רום של גבעה, אמנם לא גבוהה מאוד, אינני יודע את הגובה המדויק, אבל בסביבות 230 מטר, משהו כזה, אולי קצת פחות. זה פחות או יותר השיאים של הגבעות פה באזור הזה. אני רוצה להפנות תשומת לבכם, א', לעניין של המבט ההיקפי, שעוד מעט ננתח אותו יותר לפרטיו, אבל קודם כל, מהצד המבני, מה שאבישי הציע שאני אעשה בצפון, שם נעבור אולי לדגישים אחרים היסטוריים, ופה נעשה את המבט הכללי של הנתיב שאנחנו הולכים בו. אז אנחנו, כמו שהתחלתי להגיד בלחיש, נתתי זה רק בשורה, בעצם היום מסיימים את השפלה בחתך שאנחנו הולכים ממזרח למערב. אנחנו נמצאים בעצם על קו הגבול המערבי של השפלה. אז מכאן כבר רואים את זה יפה, הרש, ואולי קצת רואים גם כלי רכב מתחתנו, זו כביש 6, שמגמתו צפון דרום או דרום צפון, כן? והנה, הנה המכוניות שעוברות שם, זה כביש 6, והוא פחות או יותר קו הגבול. מעברו אתם רואים שכבר אין כמעט גבעות, הן מאוד נמוכות, כי דברים בגיאוגרפיה הם לא קו ישר של מהנדס, יש קצת אירגולריות, יש קצת חדירה של נופים מפה לפה, אבל בגדול זה קו הגבול. ומאחוריו זה הרבה אדמות, אדמות מישוריות, אדמות סחף שמשמשות למושבים ולחקלאות מניאז, ימי כל הדורות, לקראת פשט הנחלים שהם הולכים ומתרחבים ומציפים אזורים, וזה כבר המישור. אז בקיצור, אנחנו כאן מסיימים את חטיבת הנוף של השפלה, שהיא חטיבת נוף אורכית. לא נחזור על כל הפרטים שלה, רק נראה פה שבולט לעין של... בעיקר למטיילים חשוב ההבדל בין שתי רצועות אורך, תת רצועות אורך בתוך רצועת השפלה. אחת השפלה הגבוהה, איפה היא? מסתכלים מזרחה, היא קרובה יותר לאדום ההר, להר חברון ולהרי ירושלים. ואז מה אנחנו רואים? אתם רואים שם באופק, לא רחוק, קצת מעורפל היום, קצת עדים. אלה לא הרים, אלה גבעות, רום של סביבות ה-400 מטר, 350-380. בטיול הקודם היינו על פסגה יפה בשייח עלי, אם אתם זוכרים, 460 מטר, וזה מגיע עד הר להבים, שהוא גבעה בעצם, שהיא 528, וככל שמצפינים זה יורד, אבל בכל אופן זו רצועת השפלה הגבוהה. ומשייח עלי, פחות או יותר בקו הזה, הקצר ומערבה, הוא קצר, ומערבה לא הולך לי עם השם הזה, יש נפילה של גובה, יש מדרגה, ועברנו לחטיבת המשנה הזאת של השפלה הנמוכה. רום בדרך כלל של גבעות, רכות, עגולות יותר, פחות משוריינות בראשיהם, לכן אולי גם נסחפו יותר, הן מגודדות יותר, הים הקדום יותר ליחך פה עד קו המעבר לשפלה הגבוהה, ולכן הן נמוכות יותר, מעוגלות יותר, משופשפות יותר. וזו השפלה הנמוכה, אמרנו בסביבות 200 מטר, בסביבות לחיש, 180 אפילו פה לכיוון הכביש. זהו, זה מה שמאפיין אותה, אבל חוץ מעניין צורת הנוף והגבעים, המסלה הוא דומה, גיאולוגית זה בעצם אותה חטיבת נוף, וגם האקלים הוא דומה, אז זה יותר הבחנה של מטיילים נקרא לה, ואולי זה משחק גם בהתיישבות הקדומה במידה מסוימת. זה, עכשיו מבחינת מה אנחנו רואים, אנחנו עצמנו הגענו מהכיוון הזה שהוא מושב לחיש, שהוא נמצא על הרכס הקטן, על הגבעות הקטנות צפון מזרח לנו,
וירדנו בנתיב לתוך נחל, בהתחלה מערבה, בין הקרמים, ואז פנינו בחדות דרומה, והגענו למטה לנחל נועם. נחל נועם עצמו מגיע מהאזור של השפלה הגבוהה, ואנחנו רואים אותה כאן, במולנו אנחנו רואים את האזור של פחות או יותר, אם אני מזהה, הוא משקף, זאת אומרת האזור שנמצא מעל תל עיתון, ואולי הגבעה הצפונית היא אזור ארנדל או משהו כזה, אזור של מושב שקף. ואחר כך זה, צפון אנחנו קצת מוסתר לנו פה, ואנחנו לא רואים, אולי רואים שם קצת בצבוץ, שזה אזור תל גודד. אזור מסועה גודד, רואים קצת באופק, ומעבר לזה הרי חברון בקצה הצפוני שלהם, וכאן בקצה הדרומי, כיוון דורה. עוד מה שאנחנו רואים, צפון כאן המראה הוא מוגבל, מעבר לשייח אבדאללה שמאלה אמרנו מישור החוף הדרומי, העיר הגדולה שקרובה מהלך משהו כמו 5 קילומטר מפה, מה היא? קריית גת. כמובן, קריית גת, שבחוליקה צפינו עליה ממערב למזרח, הפעם מדרום מזרח לצפון מערב. אלה המושבים העותרים אותה, הם כולם שייכים גיאוגרפית ומנהלתית לחבל לכיש ולמועצה האזורית לכיש, והם מדרום, אלה המושבים האחרונים של חגורת היישוב, אני יודע איך נקרא לזה, שהיא לפני הנגב, אוקיי? אחר כך זה בעצם הולך ומתבדר יותר ומתרכז יותר בנגב המערבי. לא באליאב זה התיישבות פה, נספר על זה שנגיע ללכיש ההתיישבותית בעוצמה גדולה יותר סביב כיס פלוג'ה, אז שם נדבר על לא באליאב וכל ההתיישבות שבעיקרה לא הייתה פה, כי פה אתם רואים שיש רק 3 מושבים היסטוריים, כן, המציאה, לכיש, נחושה, לא החזיקה מעמד, וזהו, אז מה שלא באליאב עשה בעיקר זה פה, במישור החוף. חבר לכיש במישור החוף. איפה זו גרובר? אז גרובר, הם גרו ביישוב הקהילתי, אני חושב זה נאורה, שהיה בתוך המושבים, והם היו מורים, ואחר כך האבא, מרדכי אני חושב, הפך להיות ראש המועצה האזורית הראשונה, ברגע שזה התארגן כבר וקיבל עצמאות משפטית, אזורית, אז הם גרו פה, באזור הזה, ואחר כך עברו לכפר אחים. איזה משפחה אמרת? גובר, שהזכרנו אותי גם בחוליקה. כן, של רבקה ומרדכי. עכשיו, המושבים, כמו שאנחנו רואים פה במישור הזה, אז אמרנו, זה נועם. עכשיו אני לא יודע אם אני מזהה ב-100%, אבל זה אמור להיות הישב, המושב השמאלי אמור להיות אחוזם. והמושב, ועוד אחד צריך להיות עוזה, אולי, את עוזה אנחנו רואים אולי את האזור הירוק שלה, אבל לא ממש בתים אני חושב. היא ממש, כן, היא הרבה יותר צפונית, היא צריכה להיות בפעתי קריית גת ואני לא רואה אותה. אולי אתם רואים, אני לא רואה. אז יש לנו פה את נועם ואת אחוזם, ועוזה יותר צפונה, וגם צריך להיות אזור ממולנו, בליד כביש 40, שלא רואים אותו ככביש מפה. אם אתם רואים, אני לא חד ראייה במיוחד. אז זה אזור אבן שמואל, איתן, על כביש 40, כל הגוש ברבות דתי שמדרום לקריית גת. זה בעצם חגורת היישובים, כמו שאמרתי, בעוצמה גבוהה של התיישבות שסוגרת את חבל לכיש בגבול המערב-מזרח שלו בחלק הדרומי, ואחר כך זה עובר כבר לאזור רוחמה וזה, שזה פעתי הנגב כבר, הנגב הצפוני. נכנסים לנגב, וזה עשינו בשקמה. הוא רואה אפילו את ה... יפה, אז זה סוגר. אתם רואים ארובות של... אני רואה את אשדוד. יפה. קשה לי להאמין שזה אשדוד. אם זה בקו ישר משמאל למגדלי קריית גת, זה אשקלון. מצד ימין. היא מצד ימין? חזק? אז כן, זה אשדוד. אני פשוט לא רואה, אבל מבחינת הכיוונים כן. גם אני לא. מבחינת הכיוונים, אשדוד היא יותר, אבל בואו לא ניכנס לפרטי פרטים האלה. זהו, יאללה, שייח אבדאללה. רק עוד קוריוז אחד, אני חייב לספר לכם, היינו פה ראובן ואני לפני כמה חודשים, טיול הכנה, תקראו לזה. היינו פה מתחת לעץ הגדול הזה, והתחלנו ללכת פה לכיוון הגדרה הזאת היפה, שפה מהעץ נהנה. ופתאום, טק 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 טק, נוחת פה הליקופטר ממש, איפה שאתם עומדים עכשיו. נוחת, עומד כמה שניות, ממריא, עושה סיבוב, מגיע עוד פעם לנחיתה, נוחת עוד פעם, ממריא, ככה 3 פעמים פה, אם אני לא טועה, פעם אחת על יד, בהמשך על יד הקבר ש... קורס טייס, לומדים. כן, היה פרגון של נחיתות. עוד פרגון של מילואימניק.
בקיצור, זה היה, חבל שהוא היום לא עושה את התרגול הזה, זה היה... זה הוסיף משהו נחמד ל... מסוק קרב, היה מסוק קרב, זה היה מעניין לראות את זה. לא, לא קוברה. לא, אבל מה... אפאצ'י, אפאצ'י. אפאצ'י, זה היה אפאצ'י. כל האזור הזה שהולך לכיוון ההוא זה אזור האש של צה"ל לכיוון שטחי האש של הבח של הצנחנים, של שומריה. אז מכאן עד אליו זה הכל שטחי אש ושחלקם טיילנו בהם באזור חירבית מחז ונחל הדוריים שהוא חלק מהשקמה. תודה רבה.